הייתי כבר פעמיים. עכשיו יבוא מישהו אחר, לא יתנו לו להיכנס. אתה גר הנה, כן, אתה גר ברמת ישי? לא, אני גר ביפיע. אז איך אתה נכנס? אני נכנס, כי השומר שם חבר שלי, בעל הבריכה חבר שלי, כולם חברים שלי שם. אפילו השומר שם חבר שלי. הטלפון שלו מחובר לחוק, שהוא לא יעבור לך ואתה טעות באדום. הוא יעמוד, הוא יעבור באדום. הוא עבר באדום מלא. שנייה רגע. לא, תמצא לך מקום ותעצור בצד. הוא גם עבר באדום מלא, גם פלאפון, כל הכבוד. מישהו קורא ל-301? מה ניתן לו? ל-301. בוא נראה מי הוא, מה העבר שלו. מי קורא ל-11? צופית, מה לסגור לך את האירוע עם הילד שנוסע בסובארו? סגור את זה. הסלט? כן. ידעתי שיעבור באדום, פשוט ידעתי. כן, כי הוא דיבר בטלפון. אני הדלקתי סרנה ולקחתי אותו, מותר לי. בוא נראה מי הוא בכלל. שנייה אח שלי. תן לי בבקשה את הרישיון של הרכב. תחזיק אח שלי. יש לנו פה, וכך לא צריך. הרכב על שמך? כן. אוקיי. מלו אלאמיר, מוסטף מלכות עפולה, תקליף, עפולה. סופית ב-381. אתה צריך בדיקה, וייל? חיובי אח שלי. מה תעודת זהות? 22? מה זה, עצור? שלילי, יש לו שתי עבירות. עבר באדום מלא ופלאפון על האוזן. למה? אין לו רישיון נהיגה? עליו אין. אני פשוט לקחתי את הרישיון של הרכב ואין לו שום דבר שיזהה אותו. מי זה? מה אני אביא? שדר לי עוד פעם תעודת זהות. 2? כן. אתה עם רישיון בכלל? תביא, למה לא? תביא איזה חבילה. 2, 3, 2? קודם כל אנחנו עוד נעשה זהות, אני אתן לך פרטים, אבל אתה תרשום לו דוח על רמזור אדום. רות בסדר, תשדר לי רשנון. מה השם שלו? אתה ותיק במשטרה? מכיר את אבא שלך? לא מכיר. תרשום מספר רשנון, 311 8911. 311 8911. רות אבו. אני לא יודע מה להגיד לך. אני בכלל במעלה יצחק שמה בכיכר, שיצאת מהכיכר לכיוון פה עד לפה, אתה מבין? הייתי סטטי במעלה יצחק על יד בית הספר והיה לך פלאפון ביד ימין צמוד לאוזן ימין, על זה אני לקחת אותך. אחר כך אני אחריך עם פלאפון על האוזן ואתה עובר באדום מלא. אני לא מבין אותך למה אתה עושה את זה. למה? למה לעבור באדום? למה אתה מחזיק את הפלאפון? אתה מבין?
אני לא יודע, אני מנסה לעזור לך, אני לא מכיר את אבא שלך זכרון לברכה, אבל אני מנסה לעזור לך, אבל פה שתי העבירות, אחד יותר גרוע מהשני, ואחד יותר רציני מהשני, ואחד יותר מסוכן מהשני. אתה מבין? פלאפון הבנתי, אוקיי, אבל גם לעבור ברמזור אדום מלא, זה לא היה מעביר זה אדום מלא, פשוט מלא. אני לא יודע מה להגיד לך. אני אגיד לך את האמת. אני לא רוצה, אתה יודע שאני יכול לתת לך... אני אגיד לך רק את האמת. תקשיב, אני יכול... מה לא, תקשיב רגע. התקנה יש לי ברמזור אדום, אם אתה לא יודע, יש 3 תקנות, אני יכול עכשיו לפסול אותך, אתה מבין? לפסול אותך, לשלוח אותך לקצין, שיקח את זה ל30 יום, ואני בוסר אותך פה מנהלי, כן? ואני יכול לתת לך הזמנה לדין, לשלוח אותך לשופט. תאמין, אתה תצא משם עם 3 חודשים שלילה חוץ מה-30 יום, ועם 3,000 שקל. אני מאמין לך. אני לא מבין אותך. אז אני אסתפק פה. אתה מבין? אני אתן לך על רמזור אדום, ולאבא שים לב. זה מה שאני יכול לעזור לך. לא רוצה לתת לך הזמנה לדין, ולא צריך לפסול אותך, ולא רוצה גם לשלוח אותך לשופט ששם יעשו חגיגה. כמה נקודות זה רמזור? בוא נראה. בסדר, אחי, זה מה שאני יכול לעזור לך. אתה תמלא מזכר על רמזור אדום, אחי, בסדר? אבל תרשום שם את הכל שהוא הזיק את הפלאפון, ואנחנו נסענו אחריו בגלל הפלאפון. כן. והוא הגיע לצומת ועבר באדום מלא. אני ארשום לו דוח על פלאפון ואני מקווה שזה מה שיכולים לעזור לי. רגע, על מה אתה רוצה? לא, על רמזור אדום אני רושם לו, אבל אתה מציין שאני נסעתי אחריו בגלל פלאפון, אחרי זה הגיע לצומת ועבר באדום. אז משפחה מלול. איפה הרגליים אני לא רואה אותם פה? איך אתה